שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אני מאוד שמח על כך, ואני שמח שאתה איתנו, הדוקטור מרדכי מוטי קדר, שלום לך. השלום, ברכה אל עזר. אנחנו שוחח על בעיה לא פשוטה, חיזבאללה ומה שקורה שם, ותכף ניכנס לתוך זה, אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה, ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם. זהו, מוטי, תגיד לי, החיזבאללה, 300 הרוגים, נדמה לי כבר למעלה מ-300, אבל בערך 300 הרוגים, אומרים לי באוזנית אפילו פחות, טוב, כמעט 300, נאמר ככה. האם הם מרגישים שהם סופגים מכות, או שלא אכפת להם? תמיד מדברים על נסראללה שאכפת לו, ההרוגים אצלו, ואני לא רואה שכל כך אכפת לו. התחלנו ללחוץ ולהפגיז גם בתוך לבנון עצמה, ולא רק בנקודות שהם יושבים קרוב לגבול. אתה יכול לעשות לי תמונת מצב, מה קורה בינינו לבינם? תראה, מערכת השיקולים של חיזבאללה היא מורכבת, זה לא רק הנושא של האבדות. גם הנושא של האבדות משמש אחד מהגורמים, אבל הוא לא העיקרי. הגורם העיקרי הוא מה איראן אומרת על כל הסיפור. מכיוון שבלי איראן, חיזבאללה זה משהו שהוא הרבה יותר חלש והרבה יותר מדולדל. לגבי איראן, אין לה אינטרס כרגע בפרוץ מלחמה גדולה, כי אם היה לה, זה הייתה פורצת. יחד עם חיזבאללה ויחד עם המיליציות בסוריה והמיליציות בעיראק, יש כאלה 50 רק בעיראק, 17 בסוריה. לכן לאיראן לא נוח כרגע מלחמה רב זירתית, מכיוון שאין לה נשק גרעיני עדיין, והיא רוצה נשק גרעיני לפני שהמלחמה הזאת מתחילה, כדי לחסן את עצמה מפני נקמה ישראלית. עם זאת, חיזבאללה לא יכול פתאום, בגלל ההתקפות הישראליות, להפסיק את הלחימה, כי זה ייראה כהישג לישראל, וזה הדבר האחרון שהוא רוצה לתת. ולכן להערכתי הוא שומר את המלחמה ברמה של תקריות גבול פלוס, מדי פעם חורג מתקריות גבול, אבל זה עדיין לא אותה מלחמה גדולה שהוא יודע לעשות עם ערימת הטילים שיש לו כנגד חיפה, הוא הבא מבעד חיפה וכל התשתיות שהוא רוצה להם ויכול אולי גם לפגוע בהם, ושמענו על זה לא מעט. כך שמלחמה רחבת היקף כרגע לא מתאימה לו, על כל פנים כבר 170 וכמה ימים מאז תחילת המלחמה לא מתאימה לו. מוטי, סליחה, מוטי, סליחה, מוטי, סליחה, בוא נעצור כאן, אני רוצה שתרחיב קצת. למה, שאלה שמעסיקה אותי כל הזמן, למה זה לא מתאים לו? ושמה זה לא מתאים לאיראנים? זה לא מתאים לו, זה לא מתאים לאיראנים. מכיוון ששניהם, גם הוא וגם האיראנים, רוצים ומתכוננים למלחמה רב זירתית גדולה, שתכריע את ישראל תוך ימים ספורים. לזה הם מתכוננים, אני פרסמתי על זה כבר כמעט לפני שנה, בתשעה באפריל שנה שעברה, באתר של מקור ראשון. לא מתאים להם מלחמות בודדות, כמו מה שקורה עם חמאס בלבד מול ישראל, כי כשכל אחד נפרד, אז הוא חלש, ומאפשר לישראל להגיב בצורה אפקטיבית. וברגע שכולם, גם חיזבאללה, גם חמאס, שכבר לא קיים, גם 17 מיליציות שיש להם בסוריה, גם 50 מיליציות שיש להם בעיראק, גם החות'ים, וגם החזית הפנימית, גם בשטחים הפלסטינים, וגם בתוך ישראל, כל הדברים הללו אמורים היו להתלקח בבת אחת, ותראה, עדיין אנחנו בתוך הרמדאן, וייתכן שהם אולי אפילו רוצים לעשות את זה, אני לא יודע, אולי, אני לא נמצא בכל הדיונים שלהם, ולא מספרים לי מה קורה שם, כי אל תשכח שגם אחרי הרמדאן יש חג, שזה עיד אל פיטר, 3 ימים, בתחילת חודש שוואל שמקביל אצלנו השנה לניסן. כך שבעניין הזה עדיין לא תמה תקוותם להליק את המערכת במהלך הרמדאן, וצריך לכן להישאר על המשמר גם מודיעינית כלפי חוץ וגם מודיעינית ומבצעית כלפי פנים. כך או אחרת, ברגע שתסתיים המלחמה בעזה, כך או אחרת, להערכתי יסתיים גם הסיפור עם לבנון. למה? כי כל הזמן חזרה אומר, אנחנו במלחמה, והמלחמה תשכח, כן, או תיפסק
באופן כזה או אחר, לא יודע איזה. בעזה, סביר מאוד שהוא ירצה להפסיק ולאבד אנשים, כמו שהוא איבד עד עכשיו. זה לא כיף, האיבוד אנשים הזה, אבל זה מחיר שמשלם בשביל להיות במלחמה. מה גורם לי לחשוב ככה? אם אתה זוכר, הייתה הפסקת אש, כששוחררו הגברות והילדים. לא כולם, אבל רובם. וגם הם הפסיקו. באותם ימים בדיוק, גם הם הפסיקו. זאת אומרת, יש יסוד סביר להניח, שבגלל שהמלחמה הזאת, בעיתוי הזה, לא נוחה לו, ועל זה דיברתי אצלכם בעבר, אז הוא מחפש את העץ, או את הסולם, לרדת עליו מהעץ, והוא הפסקת האש מול חמאס. אני מנסה להבין שוב, כמו שעשינו עם סינואר, לעתים, אני מנסה להבין את הראש של הצדיק המפוקפק הזה. אני שאלתי את עצמי לא פעם, משך חצי שנה, כמעט חצי שנה האחרונה, למה הוא בכל זאת נכנס למערכה, כשהוא איננו רוצה להיכנס למערכה, הוא בעצם כרגע לא רוצה מערכה כוללת, פיך הוא המעיד על כך. האם בעצם הוא אופורטוניסט? כלומר, הוא מנצל את ההזדמנות שהוא יכול לפגוע בנו בידיעה שיפגעו בו, אבל זו פגיעה שולית, ולא תצמח מזה מלחמה גדולה של ממש. זאת אומרת, כל זמן שיש את המהומה בדרום, אני יכול לפעול בצפון מחירים זולים. הוא לא יכול היה להרשות לעצמו לא להתחיל את תרחיות גבול בצפון, כי אז הוא היה מאבד את כל האהדה שאולי עוד נותרה לו בעולם הערבי והאסלאמי. כי בעצם שואל הערבי, ישראל תוכנת את עזה, כותשת את חמאס, הורגת שם כך וכך אנשים. מה? איפה אתם? מה? בשביל מה יש לכם נשק? בשביל מה יש לכם טילים? בשביל מה יש לכם יכולת? בשביל מה כל הסיפור הזה? בשביל ללחם נגד הסורים? כמו שעשיתם לפני כמה שנים? בשביל ללחם נגד הלבנונים, כמו שעשיתם גם זה לפני שנים, בשביל מה יש לכם נשק? והוא צריך גם להצדיק את הנשק, כי כל הזמן הוא טוען שאנחנו מזיקים את הנשק, למרות שהם מפלגה פוליטית, נגד הציונים. נו, אז אם זה נגד הציונים, אז קדימה, כשהציונים טוחנים את עזה, אז קדימה, אז זה מה שהוא עושה, ולכן הוא עושה, כי הוא חייב לעשות. אחרת הוא יאבד את שיירית הקרדיביליטי, האמינות שעוד יש לו בעולם הערבי. זה דבר אחד. דבר שני, אל תשכח שגם האיראנים רוצים פה להדליק את המערכת. הם בשבילם, זה שיש שקט ביהודה ושומרון ובתוך המגזר הערבי בישראל, זה לצנינים בעיניהם. מבחינתם זה כבר מזמן היה צריך לדלק. אבל מה, אנשים עושים את החשבון שלהם יותר בזהירות. ולכן הדברים הללו עדיין לא התלקחו באופן שבו האיראנים רוצים. גם אל תשכח שיש לא מעט זעם על האיראנים, שהם שולחים את הפרוקסיס שלהם, אבל הם עצמם לא עושים כלום כנגד ישראל. ולהזכירך, הנשיא האיראני דומני, הוא זה שאמר, הוא חתמי, אינני יודע, אחד משניהם, אמר שהוא הודיע לאנשי החמאס, אנחנו לא עוזרים לכם, כי לא התייעצתם איתנו, וגם לא ידענו על מה שקורה. נכון, זה אני טענתי מההתחלה, שחמאס הפתיעו את האיראני, והפתיעו את חזבאללה, ולכן הם עזבו אותם לנפשם. הם בעצם הפרו את ההוראה האיראנית להמתין עד ההוראה האיראנית להתחיל מלחמה משותפת ומאוחדת ומתוזמנת. וחמאס עשו מלחמה משלהם בשביל להפוך את השולחן על הראש של הסעודים והישראלים, כדי שלא יתקדמו לכיוון של הסכם לקראת יוני של השנה הזאת, בשביל מתנה לביידן כדי שיצליח בבחירות. ידידי כדר, יש לך הסבר? עד היום אני עוד לא, שמעתי כל מיני דברים, אני להבין עוד לא הבנתי, טרם הבנתי למה החמאס פעל לבדו בלי לשתף את איראן, חיזבאללה וכו'. למה חשוב שתחזקו את קבוצת הטלגרם שלנו? הטלגרם לא חוסם תכנים. בטלגרם אתם יכולים להוריד את הוידאו שלנו, להפיץ. בטלגרם חשוב שתהיה לערוץ טוב נוכחות חזקה, אז קדימה, לחיצה קטנה ואתם בפנים. אני אומר לך, לוח הזמנים של חמאס שונה מלוח הזמנים של איראן. אבל למה הם לא... אני שואל שאלה אחרת, אני חוזר לדון בחמאס. למה חמאס לא באו אליהם אמרו, אנחנו רוצים לפעול? למה הם שמרו על הסוד? גם אם הם אמרו, לוח הזמנים של האיראנים, הוא לוח הזמנים של בעל הבית. הבעל הבית לא מקשיב, הוא לא נענה לדרישות של הפועל. אוקיי, חמאס הם פועלים בשבילם, האיראנים, האג'נדה שלהם היא הרבה יותר חשובה מאשר של חמאס. האיראנים
כנראה רצו להמתין עם המכה הרב זירתית הגדולה כנגד ישראל, עד שיהיה להם נשק גרעיני, כדי שישראל תוכל לענות להם על כל פנים, על מה שהם ארגנו עבור ישראל. כל המיליציות שהם הקימו, כל הנשק שהם נתנו, כל האימונים שהם העניקו, תחמושת, כסף, תמיכה פוליטית, כל הדברים הללו שהם בנו, עשו build up לכל הכוח הזה, עם מיליציות ולא עם מדינות, שים לב, עם מיליציות, כי מיליציות לא כפופות לדין הבינלאומי. נכון. ולכן הם עשו את זה בצורת מיליציות חמושות עד השיניים, כדי, או עד האוזניים, כדי לעשות לישראל את מה שמדינות לא הצליחו לעשות, כמה שמדינות מוגבלות על ידי הדין הבינלאומי. טוב. ולכן זה היה התוכנית הסתנית שלהם לתקוף את ישראל בצורה כזאת. חמאס עשו את זה כשבת לשעצמם, הנה, עשו שבת לעצמם באותו יום, בשמיני עצרת, מכיוון שהם רצו לעצור את ההתקדמות של ישראל וסעודיה לקראת נורמליזציה, כפי שביידן רצה לקראת חודש יוני של 2024, כדי להעניק לו עוד כמה נקודות בקרב הבוחרים בארצות הברית, על כך שהוא השכין שלום. טראמפ עשה את זה עם מדינות שוליים, כמו אמירויות, בחיים. מה שהתברר לי... ביידן רצה להביא להם את הדבר הגדול שזה סעודיה. מוטי, מה שהתברר לי עכשיו במפתיע, שאתה לא היית בוחר בביידן. אוקיי, בסדר, עכשיו אני יודע את זה. שמע... מי אמרת מסיק את זה? לא אמרתי שום דבר שקשור. מוטי, אני מתבדח, מוטי, עזוב, נו, סתם אירוניה. תמחק מהפרוטוקול. שמע, אני רוצה לקראת סיום לדבר, אנחנו כל הזמן חוזרים לאיראן, ואני אומר חוזרים ואי אפשר שלא לחזור לאיראן, בסדר? זה הליבה הרותחת של כל הרוע האזורי, הכל ברור. אבל שמע, מסתובב כאן בארץ יהודי, שיש לו גם עבר ישראלי לא מבוטל, שמו הפרטי הוא מרק, נדמה לי ששם משפחתו הוא דובובסקי, אני חושב שכך קוראים לו, ויש לו, הוא עומד בראש, לא יש לו פרטית, הוא עומד בראש מחקר חשוב בארצות הברית עם עשרות חוקרים, והוא בא לארץ לחודשיים על מנת להעביר לנו מסר. אני רוצה לשים את המסר בפניך. הוא טוען שמה שקורה עם החיזבאללה, ומה שקורה עם החמאס, ומה שקורה עם החות'ים, ומה שקורה עם הכוחות הרשע בעיראק, גם ירדן, בעצם אנחנו יודעים שיש ניסיונות כל הזמן, הוא אומר שהכל מסך עשן אחד גדול, למשוך את שימת הלב שלנו, שנתעסק עם הדברים הללו, ונעזוב אותם בנושא הגרעיני, והם שואפים להגיע לנושא הגרעיני בידיעה, שביום שיש להם גרעין, ולו פצצה אחת, הוא גם טוען שזה עניין של זמן קצר מאוד, ואחרי הפצצה הראשונה הוא אומר שהם מהר מאוד מגיעים לעוד פצצות, טענתו היא שבאותו רגע, לזה הם חותרים, כל היחסים משתנים והכל מתערבב מחדש, כל המזרח התיכון יהיה מזרח שונה, כשהם בעצם הגוף החזק, האימפריה החזקה, ואנחנו במקום להתעסק באיראן, מתעסקים בדברים האלה. הוא הביא עוד אינפורמציה ששם על השולחן שלא ידעתי, שהאיראנים עובדים כרגע כמה עשרות מטרים מתחת לאדמה, שנגד המקומות שבהם, המערות שהם כרגע עוברים, המנהרות, בונקרים שכרגע הם עובדים, יש נשק אמריקאי שיכול לפצח את הבונקרים הללו, אבל הם חותרים באיזה מקום מרוחק במדבר, בהרים, בונקר בעומק של כמה וכמה מאות מטר, שאין שום פצצה שיכולה לחדור לשם. תתייחס. דבר ראשון, נקודה שנייה, שהיא קצרה יותר. אני כבר, לא יודע, שנים, שאני מספר על הדבר הזה, שמה שהם עושים, במקום לחפור, הם פשוט הולכים בתוך ואדי, שבשני צדדיו יש הרים גבוהים, שלא יודע, 2 קילומטר, הם חוצבים מתוך הוואדי, הצידה לתוך ההר, מסדרון מפותל, זאת אומרת עם זיגזגים, והם מגיעים אל ההר, אל מעווה ההר, חוצבים בתוך מעווה ההר חלל, ותוך החלל הזה עושים מה שבא להם. כשלמעלה יש לך 1.5 קילומטר של סלע, של הר. מי יחדור את זה? אין אף אחד שיכול לחדור דבר כזה. בשביל לחדור לתוך דבר כזה, אתה צריך להביא חיילים עם חומרי נפץ, להילחם אל תוך היעד, לא, להילחם אל היעד, להילחם אל תוך היעד, ולהילחם בתוך היעד, כדי לפרק את הכל מבפנים. זה מאוד לא פשוט, אבל זה כנראה שמי שמכיר את הדברים הללו, מתאמן על מודלים, כך אני מקווה, ואולי גם יודע מה לעשות, שאולי יש לו גם מודיעין, איפה הדברים האלה נמצאים ואיך הם נראים. זה לגבי השאלה השנייה. לגבי השאלה הראשונה, מה שאני בעצם אומר, זה אולי וריאציה של הדבר הזה. כאילו שאיראן
מתכננת מלחמות קטנות, שאנחנו נהיה עסוקים במלחמות הקטנות, ונעזוב את הסיפור הגדול. זה אותו מסמת. דבר ראשון, זה לא, יש פגם בתיאוריה הזאת שאומרת ככה, זה שישראל מתעסקת עם עזה ואו עם לבנון, עדיין לא אומר שלישראל אין יכולת להתעסק גם עם איראן, בהיבט הסיכולי. נגיד, גם אם אנחנו לא שולחים לשם את הצבא, כי אנחנו צריכים אותו בעזה, עדיין כל מיני פעולות סיכול שננקטו לאורך השנים, וכאלה שלא ננקטו לאורך השנים, עדיין יכולות להיות מבוצע, בגלל סיבה מאוד פשוטה. מי שעושה את פעולות הסיכול, זה לא מי שנלחם בעזה. זה שני ארגונים שונים, זה אנשים שונים, זה משימות שונות, זה לבל אחר, זה מישור אחר של פעילות, ולכן האחד לא קשור בשני. ישראל יכולה גם להילחם בעזה, וגם בלבנון, וגם בסוריה, ואולי גם בעיראק, ואולי גם מול החות'ים, כאשר אנשים אחרים בישראל עושים מה שעושים באיראן. כך שבעניין הזה, זה איזשהו פגם בתיאוריה הזאת. והדבר השני זה שמה שאני למעלה ממשוכנע, שחמאס לא פעלו על פי תכתיב איראני, כשהם התחילו את המלחמה ב-7 באוקטובר. הם פעלו כנגד האינטרס האיראני. למה? כי התוכנית הסטנית האיראנית מדברת על כך שצהל למשל לא נמצא בצפון, מכיוון שבצפון בשגרה צהל לא נמצא, וכוח רדואן פולש לצפון, כמו שחמאס פלשו לדרום, ותופס את נהריה ואת קריית שמונה ואת ראש פינה ואת מעלות ואת שלומי ואת כל הקיבוצים ואת כל המושבים שנמצאים ביניהם. הם לא תכננו שצהל יהיה בצפון, וזה מה שחמאס גרמו. יותר מזה, מה שחמאס עשו גרם לאמריקאים לשלוח לפה ארמדה של נושאת מטוסים פורד ועוד נושאת מטוסים ועוד 12 אוניות, שעם כל מה שיש להם בבטן הם יכולות לשטח את איראן ואת לבנון אולי גם כן. זאת אומרת, פה מה שחמאס עשו על דעת עצמם הרס במידה רבה מאוד את התוכנית האיראנית. אז לבוא ולהגיד שהאיראנים תכננו שחמאס יתחילו מלחמה נפרדת, אני חושב שזה לא נכון. אבל שוב, אני לא מחובר למקורות חשאיים. אני הכל עושה מניתוח של חומרים מהתקשורת הערבית ומעט מאוד מהפרסית. כך שבעניין הזה אני בהחלט בטוח שאיראן לא רצתה את המלחמה הזאת, היא רצתה מלחמה, אבל לא זאת. מלחמה אחרת לחלוטין, כזאת שהייתה מקריסה את ישראל. דוקטור מרדכי מוטי קדר, תודה רבה לך, ואתה עדיין לא הולך לשום מקום אחר, תישאר בספרייה שלך, אוקיי? אנחנו חוזרים אליך, תודה, שלום ולהתראות. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם.